אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם איך שמים אגף בוקרי. זה אגף בוקרי של חברת קודי ג'יימס. זה אגף. עכשיו תראו איך שמים את המגב כמו שצריך. תתחיל עם נעל שמאל, תופס פה ושומעים את הקליק, זה נכנס. אני משתמש בגרביים ארוכות, תראו איזה גרביים ארוכות. אלה המגפיים. מה אני עושה עוד כמה שנים בעבודה הזאת?